יש עדויות שקראתי בכמה פעמים בכמה ספרי מקובלים שמספרים על דיבוקים. בדור שלנו נדיר מאוד מצב כזה של דיבוקים, אם כי שמעתי מהרב בצרי שהוא אומר שיש אנשים שמאושפזים בבתי חולים לחולי נפש, ואנשים לא יודעים שלא מדובר במחלה נפשית, אלא בסך הכל ברוח שנכנסה. כך הוא אומר. מצד שני גם שמעתי על הרבה נוכלים, שבני משפחה שכאובים על בעיה נפשית של קרוב משפחה, מביאים רב שמתחזה למקובל או משהו כזה, אבל הם בטוחים שהוא מקובל, והוא בא ליד המיטה, מסתכל, אומר להם, תשמעו, זה שד נכנס בו, רוח נכנסה בו. אתם רוצים שאני אוציא? 10,000 שקל. והם במצוקה ונותנים, ולא יודעים שמדובר בנוכל, שמנסה לנצל את המצוקה של האנשים כדי לעשות שטויות. לפני לא הרבה זמן, בתוכנית טלוויזיה, חשפו אדם מתחזה. וכמה פעמים שאלו אותי מאז אנשים, איך ייתכן שתפסו רב שעושה דברים כאלה חמורים? שאלתי את אותם אנשים, היית פעם בתיאטרון? כן. יש לפעמים הצגות שחלק מהשחקנים מתחפשים לדתיים? כן. השחקן הזה מתנהג כמו שהתורה מדריכה או שהוא עושה שטויות על הבמה? עושה שטויות על הבמה, נגד ההלכה. האם אתה אומר לעצמך באותה שעה, הנה הדתיים הנוכלים? אתה מבין שמדובר בתחפושת. יש אדם שמתחפש על הבמה, לצורך התיאטרון והפרנסה והמשחק. יש אדם שמתחפש בבית לצורכי פרנסה. הרי מה זה דתי? דתי אמיתי זה מי ששומר על מצוות הדת. אם הוא עושה את ההפך ממה שהתורה אומרת, הוא לא דתי. זה שהוא מגדל זקן, זקן צומח לבד. לקנות מעיל בחנות מוכרים לכל אדם. כובע גם אין בעיה לקנות. השאלה מה הוא, מי אתה, זה העיקר. חכמי הקבלה מספרים על דיבוקים, תופעה שהייתה די נפוצה בדורות הקודמים, דבר שגם בספרי מחקר ישנים גם יש עדויות כאלה. גם היום יש חוקרים שמאשרים את הדבר, יש שמתווכחים. הנושא של דיבוק מנקודת מבט מחקרית נמצאת היום במחלוקת. אבל יש עדויות מהדורות הקודמים עם תאריכים, שמות, מקומות על תופעה של מה זה דיבוק. זה לא גלגול. גלגול נשמה זה אומר אותו אדם שכבר היה בעולם חוזר ונולד מחדש בגוף אחר. זה דבר שגם מסביר הרבה שאלות שאנשים שואלים איך ייתכן שילדים נהרגים בפיגועים, בתאונות דרכים, מה הוא עשה? מה הוא חטא? למה זה קורה לו? חכמי הקבלה אומרים שרק תורת הגלגולים מסבירה את הדבר. אדם שהיה בעולם הזה ישר וצדיק, בסדר בכל דרכיו, אבל פה ושם היה לו איזה פספוסים שהגיע לעולם האמת מבלי לתקן אותם. יש מצבים שהוא נשלח חזרה לעולם הזה, מסיים את תיקונו, נפטר, עצם התאונה או דבר אחר זה חלק מהתיקון שלו, ואז הוא חוזר לגן עדן העליון. כלומר, כשילד נפטר, יש לנו ביטחון גמור שמדובר בנשמת צדיק, כך על פי הקבלה. אדם מבוגר שנפטר, אתה לא יודע לאיפה הוא הולך. על הכל אתה עתיד ליתן דין וחשבון, אתה יודע מה הולך איתו? אבל ילד שנפטר מהעולם, אין ספק שמדובר בנשמת צדיק שסיימה את תיקונה. וזה דבר שמסביר עוד כמה תחומים של מצבים שונים. יש אנשים שנולדים פגועי מוח, יש מונגולואידים, אוטיסטים וכדומה, ואתה לא מבין למה זה קרה לו. לפעמים יש ילד שנולד עם מום גופני, ואתה לא מבין למה זה קרה לו. ההסבר היחיד הוא רק גלגולים. למשל, המקובל הרב יהודה פתיה כותב בספרו מנחת יהודה, שהוא טיפל באיזה רוח, שיש לו שם כמה עדויות עם תאריכים, שמות, מקומות, הכל. הוא טיפל באיזה רוח שנכנסה באדם, וסוף סוף אותה הרוח באה ואומרת לו, הוא אומר לו, באתי להודות לך על כל מה שעשית למעני, ואני רוצה לבשר לך שאני מפסיק להיות רוח. הרי גלגול זה אדם שהיה וחוזר שוב גוף חדש, אבל יש לו נשמה אחת. דיבוק זה רוח של מת, שנכנסת כאורחת בגוף של אדם חי. ואז הוא מזיק לו ומציק לו ומבלבל אותו ומפריע לו. והוא השתדל הרבה להוציא את הרוח מאותו אדם, והוא אומר לו, אני עומד לצאת, רציתי להודות לך על כל התיקונים שעשית וכו', ואני מבשר לך שאני עומד להיוולד מחדש בגלגול. סוף סוף. הוא שמח מכך שהוא חזר בגלגול. והוא אומר לו, בפרט אני מאושר מכך שאישרו את הבקשה שלי. שאל אותו הרב, מה ביקשת? איזו בקשה אישרו? הוא אומר, אני ביקשתי שמכיוון שרוב החטאים שלי, שעבורם אני סובל כעת, הם מכיוון שהייתי בחור יפה תואר, וככזה נמשכו אליי הרבה. והכשלתי הרבה, נכשלתי בהרבה.
ביקשתי שכאשר אני אוולד מחדש, לא רוצה להיוולד יפה. ולא רק שאני לא רוצה להיות יפה, אני רוצה שבפנים, לא רק שהפנים יהיו עם כיעור, אלא גם יבלות, פצעים, כך הוא ביקש. והוא אומר, אישרו לי את הבקשה. והוא שמח מכך. הרב פתיה מספר שאחר כך הוא עקב בעיר שלו, ומצא תינוק שנולד בדיוק לפי התיאור שנתן לאותו אדם. עד כאן דברי הרב פתיה. אני סתם חשבתי לעצמי אחר כך, אמרתי, תאר לך שהילד הזה גדל, ויש לו כל הזמן תלונות כלפי אלוקים, הוא יכול להיות גם לרבנים ולשאול אותם, למה אלוקים עשה לי את זה? מה אני שונה מכולם? והוא לא יודע שהוא עצמו ביקש, הוא עצמו התחנן, ועוד שמח שישרו לו את הבקשה. זה דבר שיכול להסביר לנו הרבה תופעות. אבל מה שנוגע לענייננו, קראתי כמה עובדות על דיבוקים שהרוח מתחילה לקלל ולנבל את הפה בצורה נוראה. אז תמיד התפלאתי איך ייתכן שאדם נמצא בעולם האמת, מלכלך את הפה, אתה כבר בעולם האמת. עד שראיתי באחת העובדות, בזמנו של החפץ חיים מהסיפור של דיבוק, שגם ניבל את הפה וקילל, ושאלו אותו, הרי אתה בעולם האמת, איך אתה מדבר בצורה כזו? ככה ללכלך את הפה, לדבר מילים כאלה? והתשובה שלו מדהימה. אחרי שהוא אמר, זה הגיוני. הוא אומר, כל זמן שהייתי בעולם שלכם, יכלתי לבנות ולעצב את האישיות שלי, וכשהייתי מגיע לעולם האמת, הייתי כזה. אבל מכיוון שלא עבדתי על עצמי בעולם שלכם, יום הפטירה זה יום של הנצחה. מה שאני, כך אני נשאר. אין לי שום אפשרות לשנות את עצמי בעולם האמת. העולם הזה זה עולם העשייה. כאן אתה יכול לשנות, יכול לשפר, יכול לתקן. לשנות את האופי, את הסגנון, לעצב את האישיות שלך, לשמור על דיבור נקי. אבל כשאדם מגיע לעולם האמת, זה הוא, גמרנו. זה אתה לא יכול להשתנות יותר. אז הוא אומר, מכיוון שבעולם הזה הייתי רגיל לדבר בצורה מלוכלכת, גם כאן אני מדבר באותו סגנון, אני לא יכול להשתנות. זה אני, זה המציאות שלי. כשמתבוננים בדברים האלה, ומתחילים להפעיל מנועים, הגאון מווילנה כותב דבר מעניין. כעת נעבור באמת לחלק של ההדרכה המעשית של תיקון המידות, שזה דבר שנותן לאדם הרבה שמחה, הרבה סיפוק, הרבה אושר בחיים. הגאון מווילנה כותב, אם האדם לא מתחזק בכל יום לשבר מידותיו, למה לא חיים? אם האדם לא מתחזק בכל יום, צריך להתחזק כל יום, כי לפעמים יש רפיון, לשבר מידותיו, למה לא חיים? לא פעם שומעים מאנשים, הייתי גם בתוכנית רדיו, מישהו התקשר עם שאלות ותשובות, יש לי איזה אופי מסוים רע, איך אני משנה את האופי הרע שלי? עניתי לו, אתה טועה, אין לך אופי רע. ביהדות, מי שיראה בספרי חז"ל, אף פעם לא מזכירים את צמד המילים אופי טוב או אופי רע. יש מידה טובה, מידה רעה. ספרי מידות, תיקון המידות. מה הקשר בין מידה לבין אופי? הרי מידה זה עניין של כמות. יותר, פחות, זה מידה. אז מה פירוש מידה טובה, מידה רעה? יש כאן מפתח גדול שחז"ל לימדו אותנו. אין מצב שיש לך או לך אופי רע. האופי הוא טוב, הוא מצוין. כל אופי. השאלה באיזו כמות, באיזו צורה, מתי ואיך אנחנו משתמשים, מתי אנחנו מפעילים את האופי הזה. וזה מפתח גדול להצלחה. הגאון מווילנה כותב על דברי חז"ל בתלמוד, במסכת שבת חז"ל מפרטים, מי שנולד במזל כזה יהיה כך וכך, מי שנולד במזל כזה יהיה כך וכך. יש שם פירוט, כל מזל, מה יהיה האדם מבחינת האופי שבו. בין השאר כתוב שם, מי שנולד במזל מאדים, לשון חז"ל בארמית, יהי גבר אשית דמה. יהיה אדם שופך דמים. אם נולד במזל מאדים, הוא יהיה אדם שופך דמים. ממשיכים חז"ל ומפרטים. או שיהיה מקיז דם לרפואה, או שיהיה שוחט, או שיהיה מוהל, או שיהיה רוצח. שואל הגאון מווילנה, מה חז"ל התכוונו? לצפות עתידות או לתת לנו הדרכה מעשית? הוא אומר, תדע שיש כאן הדרכה מעשית ועצה נפלאה לכל אחד מאיתנו, איך להגיע לשלמות של תיקון המידות. ואז האדם מגיע באמת לאושר ולסיפוק אמיתיים. אומר הגאון, חז"ל מדריכים אותך, אם נולדת במזל מאדים, אתה תהיה שופך דמים, שום דבר לא יעזור, כי את האופי שלך לא תוכל לשנות. אבל אתה נתבע לכוון ולנווט את האופי הזה לאפיקים חיוביים. זה נכון גם כלפי עצמנו, זה נכון גם כלפי חינוך הילדים. לפעמים רואים על ילד תכונות מסוימות. אני זוכר על עצמי שכשלמדתי הלכות מילה, נבחנתי על כך. אז את התעודה קיבלתי, אבל לא יכלתי לגשת לחלק המעשי. למול בפועל לא הייתי מסוגל, וזה קצת הפריע לי.
יש אנשים ששוחטים בלי שום